אהלן, מה העניינים? אוקיי, אז אחת השאלות ששואלים אותי לא מעט אנשים, דרך אגב אנחנו עכשיו בלייב גם בפייסבוק וגם באינסטגרם, ואם אתם רואים את זה יותר מאוחר ביוטיוב, אז זה גם יעלה ליוטיוב, אז ברוכים הבאים, אני חגי שואה. שאלה מאוד ששואלים אותי, וחשבתי ככה על זה גם בנוגע לעוד כמה דברים, זה איך לעזאזל לומדים כדי באמת להצליח. אני אחלק את השאלה הזאת לכמה חלקים, אוקיי? אז קודם כל, איך לעזאזל לומדים? זה דבר אחד. מי אוהב ללמוד? תענו לי. אף אחד לא אוהב ללמוד. אני לפחות לא אהבתי ללמוד כשהייתי בתיכון, בטח באוניברסיטה. לא כל כך אהבתי ללמוד, וזה לא היה משהו שהוא היה פסגת שאיפותיי ללמוד. אבל בכל זאת עשיתי את זה, והנה אני כאן חי, עברתי את זה. אבל איך מצליחים באמת לשאוב את המידע הזה וליישם אותו אצלנו בעסק או בחיים בכלל. השאלה הזאת עלתה בעיקר בגלל שלקראת סוף חודש פברואר, כן, בעוד שלושה שבועות, וואלה, שלושה שבועות מהיום, אני עולה על מטוס בדרך לסן דייגו, לכנס שנקרא TMC 2019, Summit, כאילו, 2019, Traffic and Conversion 2019, זה כנס שמדבר על תנועה ועל אמרה, אוקיי? לא צריך להיות יותר מדי מבין באנגלית. זה כנס שמנוהל על ידי חברה שנקראת דיגיטל מרקטר, אני עוקב אחריהם כבר כמה וכמה שנים, יש להם תכנים מדהימים בכל העולם הזה של שיווק באינטרנט, אם זה מעניין אתכם, לכו תעקבו אחריהם. משהו שמוזר לי בלי קשר זה שאני יודע שעשרות ישראלים נוסעים כל שנה לכנס הזה, ואף אחד לא משתף שהוא נוסע, לא יודע, אולי יש שם סודות מאוד מאוד גדולים שאני אגלה, וגם אולי גם אני לא אשתף, אבל אם תראו פה בפוסטים, ואם לא יודע אם שמעתם, אני אשתף אנשים בתכנים מהכנס, אז תחפשו את זה איפשהו פה, אבל לא על זה הלייב שלנו היום. הלייב שלנו היום היה חשוב לי להעלות על העניין הזה של איך באמת אפשר ללמוד כדי להצליח, אוקיי? עכשיו, זו שאלה קצת מסובכת, מה זאת אומרת ללמוד כדי להצליח? הרי יש מישהו שלומד כדי לא להצליח, אז התשובה היא, הכוונה היא שאיך בן אדם יכול לקחת חומר, שהוא קנה, רכש איזה קורס, קנה איזה ספר, באמת לקחת את החומר הזה, ולצמצם אותו, ולארוז אותו, להביא אותו לרמה שהוא יצליח ליישם אותו אצלו בעסק. עכשיו, אני מכיר הרבה בעלי עסקים שקונים קורסים וקונים הכשרות ומגיעים לסדנאות ולומדים המון וכותבים תוך כדי הסדנאות ואומרים, וואי, איזה חומר מדהים ואיזה יופי ואיזה כיף ואיזה בלה בלה בלה, מיליון ואחת אנרגיות גבוהות, וזה מה שמגניב בכנסים האלה. ואז אתה בא ואומר, יום אחרי אתה מאוד מאוד מתלהב עדיין, ולאט לאט ההתלהבות יורדת. אחרי שבוע, אתה זוכר שהיית בכנס, אתה זוכר שהיית באירוע הזה, אתה זוכר שלמדת משהו, אתה זוכר שהיה לך הייפ מאוד מאוד גבוה, שמאוד מאוד נהנית, אבל איכשהו זה לא מגיע ליישום בתכלס. זה מתסכל אותי, ומתסכל גם הרבה הרבה בעלי עסקים אחרים שאני מכיר, שבעצם יש להם, הם מגיעים לרמה כזאת שהם כן כותבים, והם כן מגיעים לכנסים האלה, וכן עושים, והם כן רושמים, והם כן רושמים משימות, וכל הדברים האלה, וכו' וכו' וכו', ולא מצליחים ליישם את זה בעסק להם, וזה חבל, כי זרקתם סתם כסף לפח, סליחה, או כמו שאני קורא לזה, נתתם לעוד קורס להעלות אבק על המדף הווירטואלי שלכם בבית, או במחשב. אז איך עושים את זה? אז אני חייב להגיד לכם שפעם הצורה שבה הייתי עושה את זה כשהייתי קורא ספר, היום אני כמעט ולא קורא ספרים, אני בעיקר שומע ספרים, אני מנצל פשוט את הזמן, זמן הנסיעות, או באוטובוס, או באופניים, או ברכב, אבל פעם כשהייתי משקיע באיזה קורס, קונה איזה קורס, הייתי משלם קורסים, עיקר קורסים שאני קונה את הידע שלי, זה בחול, קורס, הייתי משקיע בו $1,000 על קורס, או $1,500 על קורס, כל קורס כזה שהייתי קונה, הייתי עושה שני דברים, או ספר. הייתי עובר על כל התוכן, עובר על כל התוכן, ממש. יושב שעות, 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 עובר על כל התוכן. מדי פעם כותב איזה הערה אחת, הערה שנייה וזה, אבל המטרה העיקרית הייתה לעבור על כל התוכן, בביש אחד כמה שיותר מלא,
ורק אז הייתי עובר עוד פעם ומתחיל לרשום משימות ומיישם, אוקיי? זה פעם, זו הצורה שפעם הייתי עושה את זה, למדתי את זה מאיזה מישהו, וזה עבד לי די טוב לאורך לא מעט שנים, אבל באיזה שלב הבנתי שהזמן שלי מוגבל, שאין מה לעשות, אין לי זמן לשבת שעות שלמות, ובעצם לעבור על כל תוכנית פעמיים, לעבור על ספר פעמיים, לעבור על קורס פעמיים. זאת אומרת, פעם ראשונה רק בוויש כדי להכיר את התוכן, ופעם שנייה כדי ליישם. אז הגעתי לידי מסקנה שאני בעצם צריך לעבור לשיטה אחרת, ואת השיטה הזאת אני רוצה ללמד אתכם היום. אני בעצם חילקתי את המהלך של מה שעשיתי בעבר לחלקים. אז עכשיו מה שאני עושה זה, אני עובר על פרק ראשון, עושה לו סיכום. פרק שני, עושה לו סיכום. פרק שלישי, עושה לו סיכום. אחרי שעברתי על כל השלושת הפרקים האלה, אני עובר על הסיכומים ומוציא משימות, אוקיי? משימה אחת מהפרק הראשון, משימה אחת לעשות את זה, לעשות את זה, לעשות את זה, לעשות את זה. משימה שני, מהפרק השני, משימות 1, 2, 3, 4. מהפרק השלישי, 1, 2, 3, 4. אני לא עובר על כל התוכן, אוקיי? אני לוקח שלושה פרקים, רושם את הסיכום שלהם, ואחרי זה רושם את המשימות שלהם. עכשיו, אני לא רושם סיכום עוד פעם. אל תתפתו לרוץ על כל שלושת הפרקים ורק אז לרשום סיכום, כי אז הסיכום שלכם יצא מבולגן ולא טוב. אז מה שאתם עושים זה כזה דבר. עוברים על הפרק הראשון, עושים סיכום, רושמים משימות, אוקיי? עוברים על הפרק השני, עושים סיכום, פרק שני, קוראים אותו, או לומדים אותו, עושים סיכום ומוציאים משימות, ועל הפרק השלישי אותו דבר, עוברים עליו, עושים סיכום ומוציאים משימות. ואז בעצם אחרי שלושה פרקים, יש לי כבר רשימת משימות שאני כבר עכשיו יכול ליישם, אני לא צריך לחכות חודש או חודשיים עד שאני באמת יהיה לי את הזמן לראות את כל התכנים כולם, אלא אני ישר בא ולומד ומיישם, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שהדבר הזה עזר לי לסיים ספרים בשבוע וליישם את התוכן שלהם בעסקים שלי מיד. אני קורא במקביל או שומע במקביל שלושה ספרים, יש כאלה שיגידו איך אתה עושה את זה, אני עושה את זה עובדה, אני מצליח, על כל ספר יש לי קובץ, כל ספר שאני קורא יש לי קובץ, בקובץ הזה יש סיכום ומתחתיו משימות, ובעצם מתחת לסיכום, עוד פעם, שלושה פרקים, סיכום, משימות, עוד שלושה פרקים, סיכום, משימות. סיימתי את המשימות של השלושה פרקים הראשונים, רק אז אני עובר לשלושה פרקים הבאים, וזה מכריח אותי ליישם כמה שיותר בעסק, וזה בדיוק הקטע. יש מושג שנקרא, אני קצת מנוזל, אז אני מצטער, יש דבר שנקרא מהירות היישום, אוקיי? מהירות היישום זה בעצם הטווח זמן שעובר מהרגע שלמדתי משהו עד הרגע שיישמתי אותו, אוקיי? והמטרה היא לצמצם את הטווח זמן הזה למינימום הנדרש, אוקיי? רוב בעלי העסקים ורוב התלמידים ורוב היזמים והאנשים שאני מכיר, מאמנים וכאלה, קונים מוצר והם בהתלהבות ומעבירים את הכרטיס אשראי, קונים, ושנייה אחרי שהם קנו, שטק, נעלם את ההתלהבות והכל נעלם. אז פשוט, כשאתם מגיעים לכנס, כשאתם קונים ספר, כשאתם קונים משקיעים באיזה קורס, קחו את הזמן, תקראו את הפרק הראשון, תעשו לו סיכום, תוציא ממנו משימות, ואחרי שלושה פרקים, תיישמו את המשימות של שלושת הפרקים הראשונים. אם יותר נוח לכם, לעשות את זה על פרק אחד, הסיבה שאני אומר שלושה פרקים ולא פרק אחד, כי ברוב התוכניות וברוב הספרים שאני נפגש בהם, גם בארץ וגם בחול, התוכן האמיתי לא נמצא בפרק הראשון, אוקיי? ולכן אנשים נותנים לכם במתנה את הפרק הראשון, אוקיי? או את שני הפרקים הראשונים. רק אחרי שני פרקים מגיע בעצם תוכן אמיתי שהוא אפשר ליישם אותו. מעטים מאוד הספרים, ודרך אגב יש היום יותר ויותר סופרים, שבפרק הראשון הם נותנים סיכום בעצם של מה הולך להיות בכל הספר כולו, אז אתם יכולים בעצם את מה שאני הייתי עושה פעם, של לעבור על כל הספר כולו, לקרוא אותו, ורק אז פעם שנייה לעבור עליו וליישם, היום מה שהם עושים, זה הם, בפרק הראשון הם אומרים לכם, זה מה שהולך להיות, זה מה שאתם תראו בתוכנית הזאת, זה מה שאתם תראו בקורס הזה, זה מה שאתם תראו בספר הזה, זה כל הדברים שהולכים להיות שם, ומכאן הם בעצם מפרקים את זה כל פרק, מפרק לפרק, ואז בעצם כבר שאתם
קוראים או שומעים את הפרק הראשון, במקרה שלי זה לשמוע ספרים, ברגע שאתם קוראים או שומעים את הפרק הראשון, כבר אז אתם יכולים לדעת מה הולך להיות, מה הדברים שמעניינים אתכם, ואתם יכולים אפילו לדפדף בתוך הספר ולהגיד, אוקיי, זה הפרק שמעניין אותי, זה פרק שפחות מעניין אותי, זה פרק שאני רוצה לחזור אליו אחרי זה, ואתם ככה יכולים בעצם לקפוץ על הספר, זו הסיבה שיש אינדקסים בספרים או בקורסים, זה קצת קשה, כי בעל הקורס בדרך כלל מדרג את הפתיחה של הקורסים לפי משהו חושב שמתאים לקהל שלו. אני במקרה, במקרה שלי, הקורסים שלי מדורגים, הפתיחה היא לא כל הקורס פתוח, כי המטרה שלי זה שאנשים יישמו, ולא רק יעברו על הקורס ויסגרו אותו וילכו, אלא באמת יישמו ויראו תוצאות בעסק שלהם. זה בקורסים שלי, יש אנשים בקורסים בעולם שהכל פתוח, אתה תיקח מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה ואיך שאתה רוצה. אני, יש אנשים אומרים שאני כובל את ה... קהל שלי לפתיחות הספציפיות האלה, אבל זה לא באמת, אני לא חושב שזה נכון, אני המטרה שלי בקורסים שאני מעביר, או בתכנים שאני מעביר, שאנשים יישמו, ולכן אני מדרג את הקורסים. אז אם נעשה סיכום של הלייב שלנו היום, דיברתי על איך לעזור, איך ללמוד כדי באמת להצליח, אז אמרתי שהשיטה הקודמת הייתה לעבור על הכל פעם אחת, ואז לעבור פעם שנייה ולסכם ולהוציא משימות. היום הגישה שלי היא כזאת, שבעצם עוברים על הפרק הראשון, מוציאים סיכום ומוציאים משימות, ואז אומרים על הפרק שני, מוציאים סיכום, מוציאים משימות, פרק שלישי, קוראים, מוציאים סיכום ומוציאים משימות, עושים סיכום ומוציאים משימות, ואחרי שלושת הפרקים הראשונים, מתחילים ליישם את זה ישר בעסק, ככה אנחנו מצמצמים את הזמן של מהירות היישום. אז אני הייתי חגי שואה, תודה רבה שהקשבתם ללייב הזה, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב כאן בתגובות למטה, גם פה באינסטגרם וגם פה בפייסבוק, ואני אשמח לענות לכם על השאלות. אז שיהיה לכם אחלה יום, תודה רבה שהייתם איתי, יאללה ביי. אני אסגור את הלייב הזה. עוד רגע נסגור גם את הלייב באינסטגרם.